הכי חשוב בחיים לזוגיות ואהבה אמיתית, שרואים טלוויזיה ויושבים ביחד יד ביד, ואנחנו 8 חודשים ביחד כאן. 10 חודשים ביחד. יד ביד, אגב לא ראית. יד ביד. יד ביד מחובקים, שמה לי את הרגל על הרגל שלי. ותמיד צמודים אחד על השני, רואים טלוויזיה עם השובם של החטופים. שמחים, מאוד שמחים, מאוד. ומשהו היסטורי שקרה לנו סוף סוף. נחת מכל מה שראינו? לא, שכל החטופים יחזרו. כן, ונחת אחרי כל באמת, שיחזרו. שוב, יחזרו בשלום 120 החטופים שנשארו. שוב, יושבים ביחד, רואים טלוויזיה, ולא אחד פה בסוף, ואחד יושב פה בסוף. מכירים את זה? פה, מתי? שהבעל יושב פה, בקצה השני של השפה. והאישה יושבת בקצה השני של השפה, ויש ריחוק של 1.5 מטר או 2 מטר, פה, מתחיל להגיד הכישלון שלכם. הכישלון הגדול, ומפה אתם נופלים לתאום. זה לא יחזיק מעמד. חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, 5 שנים, 10 שנים, וזה יתפוצץ. כל יום שאנחנו ביחד מחובקים, גם אחרי 10 חודשים, וגם אחרי 10 שנים, ו-20 שנה, ו-100 שנה, אז זה אומר שניצחנו את האהבה האמיתית, ולא המזויפת. סבבה? אז קחו טיפ חשוב, נכון? נכון? כן. טוב. הכל טוב. רגל על רגל, יד על יד, ככה צריך. לא היא שם, בקצה של הספה, והוא בקצה של הספה, ובאמצע יש 2 מטר מפריד ביניהם. זה פה, פה, כשזה קיים אצלכם בבית, תעשו לזה סטופ. או תתקרבו אחד לשני, או אם תשתקו, זה יהיה הסוף שלכם, שאתם בסוף תיפרדו ותתגרשו. תודה.